צודק המפכ"ל, המשטרה שלנו היא משטרה א-פוליטית, שחייבת לפעול בצורה א-פוליטית, בצורה ממלכתית, ולפי הדין. והדין, החוק, ועקרונותיה של הדמוקרטיה במדינת ישראל, מלמדים שהעם הולך לקלפי, והעם אומר את דברו. ומי שנבחר צריך להכתיב מדיניות, והמדיניות הזאת היא המדיניות שצריכים כולם לפעול בהתאם לכללים שלה. ככה זה בדמוקרטיה. אנשים הולכים לבחירות, פוליטיקאים נבחרים, והמדיניות שהם מכתיבים צריכה להוביל את כולנו.